הסודנה שלכם? קודם כל, כי אין כזאת. וואלה. אבל אין באמת איזשהו תהליך שהוא כולו על הקשר בין טיפול באומנויות ולקאן. ואני כן אומרת שכשאני באתי ללמוד את לקאן, זה באמת היה בשביל לבוא לארץ זרה לגמרי. ולקח לי הרבה יותר מדי זמן לקשר את הדרך ראייה הלקניאנית ממש לטיפול באומנות עצמה, במוזיקה עצמה. והייתי שמחה קצת לחסוך את הדרך או לרקח אותה עבור אנשים אחרים. אוקיי. ואני עשיתי כיוון הפוך. אני חושבת שהמפגש עם היותי מטפלת באומנות ועם הלימודים הלקניאנים חידדו משהו, הבהירו משהו, עשו את הדברים אומנם מאוד מורכבים ומופשטים, אבל הייתה איזושהי ייחדות בחוויה במפגש הזה. לקאן עצמו הצביע על השפה מאספקט מאוד אמנותי. הוא מאוד התייחס לשירה, שזה גם תרפיה באמצעות הבעה ויצירה. זה שבאופן אישי הכלי הפלסטי או הכלי החזק שלי זה הכלי שאני עובדת בו, אבל הרעיון הוא באמת לחבר בין התפיסה על הקניינית הפסיכואנליטית לתפיסה היצירתית. בעיניי הגישה הקניינית ככה, כשאני מדברת עם מטפלים באומנויות ככה בשיחה חופשית, אני אומרת שהיא שינתה לי את החיים. ושינתה לי את החיים מצד אחד במקום של לחדד את, בכלל את תפיסת העולם שלי, ברמה הכי פילוסופית, הכי קיומית, ובטח בחדר הטיפול. מצד שני, או בצד זה, הפכתי להיות יוצרת הרבה יותר ברורה בתוך המוזיקה. ובאמת, זו ההתנסות האישית שלי, ובאמת חשוב לי ככה באמת לחבר את העולמות האלה, שמצד אחד הפילוסופיה מאוד ורבלית, ובאמת החוויה שזה הופך אותך לאומן במקום הזה. וואו.